שלום לכולם, צפי מסמיקום. אני רוצה לדבר איתכם היום על שואב אבק HAV110P. שואב אבק חדש שהגיע אלינו למלאי עם הרבה מאוד יתרונות, הרבה מאוד חלקים. אני אסביר רגע על כולם ומה האפשרויות שלנו. כמובן מה שאנחנו מקבלים באריזה. קודם כל את השואב, את היחידה עצמה, את המברשת שלו שמגיעה עם מברשת שמתאימה גם לשטיח וגם לרצפה באותה יחידה. כמובן עם אפשרות תוצאה ניקוי, מוט הערכה מתקפל. יתרון גדול מאוד. יחידה סטנדרטית לכל השואבים, ויחידה נוספת של פתח רחב, גם עובד עם מברשת, סוללה, מטען וטפס לקיר שמחזיק את כל הדבר הזה בצורה מסודרת ומאורגנת. נדבר רגע על השואב, מה היתרונות שלו ומה הוא עושה. קודם כל הוא 415 וואט שזה שואב חזק מאוד. 32 kPa זה נתון של שאיבה שאומר שהשאיבה היא שאיבה מאוד חזקה. השואב עצמו הוא שואב דיגיטלי. בעת הפעלת השואב יש לנו את המסך. המסך הוא מסך דיגיטלי ומראה לנו את כל הנתונים שיש בשואב. מה משך זמן העבודה שנשאר לנו על פי מצב הסוללה. באחוזים, מ-100% עד רגע שזה מתרוקן לחלוטין, אנחנו יכולים לדעת. מהי רמת השאיבה ברגע זה? האם אתה על מצב אוטומטי, חזק, חלש, בינוני? גם כן כתוב לנו בתוך המסך. מה מצב הפילטרים, אם הפילטר נקי או לא נקי? יתרונות של השואב הזה, כאשר הפילטר מלוכלך, הוא עוצר את השאיבה שלו, הוא נותן לכם סימן הפילטר מלוכלך, תנקו את הפילטר, מנקים את הפילטר וחוזרים לעבוד. שומר על המנוע ושומר על השואב. אנחנו מוכרים אותו רק אצלנו בחנות, בסמיקום באבן יהודה, באתר, בעיר העודפים ובעיר החשמל.